Hey Nagos, taxi, how do I go to... איזה מתסכל זה שלא מבינים אותך בחול. אתה מוצא את עצמך מדבר בפנטומימה מצחיקה. חושד שעובדים עליך כל הזמן, מרמים אותך, ואתה מרגיש זר ותלוש. Más de 500 millones de personas hablan español, lo que convierte a este idioma en uno de los más hablados del mundo. ולכן, ספרדית לומדים עם מאסטר אספניול. שיטה ייחודית בה כל אחד לומד בקצב שלו, עם צוות מורים מקצועי שנותן תמיכה לכל שאלה, ועם קבוצות תרגול כדי שתוכלו לדבר, להתאמן ולשלוט בשפה כמו מאסטרים. שיטת הלימוד שלנו מותאמת לדוברי עברית, מעשירה את אוצר המילים, מספקת כלים וטכניקות לשליטה בשפה הספרדית. אלפי תלמידי הקורסים שלנו יוכלו להעיד שזו השיטה שעזרה להם לדבר ספרדית בביטחון מלא ובכיף תוך 60 יום בלבד. אנחנו מזמינים אתכם להיות חלק מקהילה שלמה של דוברי ספרדית. תשאירו לנו הודעה ואנחנו איתכם עם כל הפרטים.